שלום לכולם, חברים ושותפים של לקט ישראל. אני גידי קרוך, מנכ"ל לקט ישראל, ארגון מדהים ביותר בעולם, לדעתי לפחות. אנחנו נמצאים פה היום בשדות של נהלל. זה פרויקט הקטיף של לקט ישראל. אנחנו לפני חודשיים וחצי שתלנו את התירס שאתם רואים פה. התירס הזה יהיה מוכן לקטיף, יקטף לקראת ראש השנה ובמהלך החגים. סך הכל שתלנו כ-70 דונם, שיתנו תנובה של כ-180 טון במהלך החגים. כל התוצרת שאתם תראו פה, תוצרת שתלך לנזקקים. התוצרת הזאת היא תירס מדהים ביופיו, שאתם יכולים לראות. נשתל לפני, כאמור, חודשיים וחצי. מוכן לקטיף, מזון טעים, בריא ובעל ערכים תזונתיים גבוהים. אני רוצה לאחל לכולם חג שמח ושנה טובה ממני ומכל צוות לקט ישראל. תודה.